מגילה, מתוך לטריה, זה מאמר שהוא גם פשט, גם דרש, גם רמז, גם סוד. אנחנו רגילים למאמרים של הרב ז"ל שהם פשט, אבל הוא גם כתב דברים בסוד וגם ברמז וגם בדרוש, כגון מדבר שור, שזה דרושים, גם בשמונה קבצים לפעמים יש דרושים, יש סוד. פה לכבוד פורים, זה באמת הרבה רמז וסוד בעולת ראייה בסוף, כרך ב' עמוד תף פי ב', רבינו הרב צודה הביא מקורות לכל אלה. סתם מגילה היא מגילת אסתר. אמנם יש חמש מגילות, אבל המגילה בה"א הידיעה זה מגילת אסתר, אשר קידשה מצוותיה וציווה לקרוא מגילה. רק מגילת אסתר יש מצווה לקרוא, שאר מגילות זה חומש. זאת ועוד, הוא יסביר שמגילה זה מלשון גילוי, ואכן זאת המגילה שמגלה סודות, לעומת ארבעת המגילות האחרות. וכיוון שכן, הוא כתב בלשון רמז ולשון סוד. סתם מגילה היא מגילת אסתר. מחץ דחק לה נקראים בעלי הסוד. בזוהר, פרשת נשוא קכ"ז עמוד ב', תניא, אמר רבי שמעון לחבריה, עד אימת נתב בקיימה. ובקיום התורה יומין זעירין, הימים מועטים, חיי אדם קצרים, ומרא דחובא דחיק, ומחץ דחק לה זעירין אינון. מחץ דחק לה הם מועטים. סודות התורה סתם בעצלנות ובטיול, אלא בעמל רב צריך לקצור את השדה. יש ביטוי בגמרא על אדם שהוא לא למדה עמקן, קטלקניה, קוצר, זה קל, אבל לקצור בשדה תבואה זה קשה מאוד. מחץ דחק לה נקראים בעלי הסוד. כלומר, בעלי הסוד נקראים מחץ דחק לה. ושורש הנסתרות לשם אלוקינו הוא יודקה. שם יודקה בבקה זה שם המפורש. רמב"ם מורה נבוכים, א' ס' א', הרבה שמות יש לקדוש ברוך הוא.
אחה יקרנוך. אחה ולא כפי ישך, וישבוך לפי מעשיך. אבל שם יתקה ואפקה, זה אומר הרמב״ם, שם פרטי שלו. הוא מורה על עצמותו יתברך. זה לא על עצמותו. עצמותו איננו מכירים מאומה. אלא הכי קרוב. והוא מורכב מארבע, שם בן ארבע. יודקה ובקה. יודקה זה הצד הרזי, ובקה זה הצד הגלוי. מצווה. זה מסתיים בווה. וזה מתחיל במיץ. מיץ זה יודקה בחילופי אטבש. אז יודקה זה הצד הנסתר, ווה זה הצד הגלוי. יד על כס יה, שם השם אינו שלם, בגלל המלאק. אז אם כן, הוא אומר לנו ששורש הנסתרות לשם אלוקינו הוא יודקה. על כן מגילה, אותיות, מגל, יוד, קה. זה המגל שאתה קוצר בעזרתו את סודות התורה שהם יוד, קה. מגל הנצרך למחסד חקלא. בעלי הסוד שקוצר את השדה הוא צריך מגל. ובמגל זה מגילת אסתר. של הסתר דהסתר אסתיר. כידוע חז"ל אמרו, אסתר מן התורה מניין, חולין קל"ט עמוד ב', ואנוכי הסתר אסתיר את פניי. הסתר אסתיר. הסתר תוך הסתר. מגליה של ההסתר דהסתר אסתיר. כלומר, איך יש פה מגליה? הסתר אסתיר. הסתר זה אותיות סתר פלוס ה. אסתיר זה אותיות סתר פלוס א' יוד. פלוס יוד. אם אני מדלג על האלף, אחר כך נחזור לאלף. אם כן, פה יש יוד, פה יש ה, יה. שם יודקה מוסתר בהסתר אסתיר. שמכאן אסתר מהתורה. יש הנהגה אלוקית שהיא אסתר תוך אסתר, זה כולם יודעים, מגילה את אסתר, שם השם לא מופיע, וגם השם לא מופיע בגלוי, אלא דרך כביכול מקרים. מקרה זה השם באסתר. במקרה, מרדכי שמע בקטן ותרש. ובמקרה הוא לא קיבל שכר. זה שערוריה. הוא הציל את המלך ולא קיבל שכר. תקלה. אם לא הייתה התקלה הזאת, אחשוורוש לא היה פותח את ספר הזיכרונות ושואל. ובמקרה, כשהוא פתח את ספר הזיכרונות, באותו רגע הגיע המן. אם היה מגיע לפני כן, הוא לא היה שואל אותו מה לעשות באיש שהמלך חפץ ביקרו, אלא יושל אחר כך. אחר כך הוא כבר היה יודע במה מדובר.
וגם אם המן היה מגיע אחר כך, אז אחשוורוש היה שואל אנשים אחרים, אלא הוא הגיע בדיוק באותו רגע. והמן אמר שבשתי צריך להוציא אותה להורג, כי היא מסרבת למלך, זה חמור מאוד, צריך להוציא אותה להורג. למה להוציא אותה להורג? יש בית משפט? לא. על דבר כזה אין בית משפט. טוב, הוציא להורג. אחר כך, כשהוא נפל על אסתר המלכה, מה? לכבוש את המלכה איתי בבית? אתה פוגע במלך. להוציא אותו להורג. על פי החוק שהוא המציא. אם לא, הוא היה אומר להעמיד אותו בבית משפט בגלל שהוא נפל על המלכה. וכמובן בית משפט היה קנוי להמן, לא היה קורה לו כלום. חופר גומץ בו ייפול, הוא נפל בבור שהוא חפר, וידוע, מלא צירופים יקרים. זה כולם יודעים, אבל לא על זה מדובר כאן. אלה דברים יותר עמוקים. אם כן, שתי הסתרות, י' זה הסתר אחד, ה' זה הסתר אחר. ובשתי הסתרות איה כחב כלולים בהם. איה זה א' י' ה', הסתר אסתיר, הסתר יש ה', אסתיר יש א' י'. אם כן זה א' י' ה', איה. איה זה הסתר. משרתיו שואלים זה לזה, איה מקום כבודו. אפילו המלאכים לא יודעים. כי איה זה כחב, כתר חוכמה בינה. יש באורות התשובה פסקה. תשובה מצד הבינה, תשובה מצד החוכמה, תשובה מצד הכתר. ספר אורות התשובה זה תשובה מצד הבינה. תשובה מעבר, תשובה שכלית, חוכמה, כתר חוכמה בינה. הוא מסביר שם מה זה תשובה מצד הבינה, תשובה מצד החוכמה, תשובה מצד הכתר. לפעמים אומרים חב"ד, חוכמה, בינה ודעת, במקום כתר בינה, כתר דעת. הדעת היא גילוי של הכתר, כי בדעתו תהומות נבקעו. למה חב"ד לא נקראים כחב, אלא נקראים חב"ד? זה נושא אחר. יותר קרוב לנו חב"ד מכחב. כחב, כתר חוכמה בינה. הקדוש ברוך הוא מתגלה בעולמו בעשרה מאמרות. כתר חוכמה בינה, גדולה גבורה תפארת נצח הוד יסוד מלכות. לך השם הגדולה והגבורה, והתפארת והנצח. וההוד זה שישה. ככל, וזה חמישה. ככל זה שבעה. לך השם הממלכה זה שבעה. ממלכה, מידת המלכות. ככל מידת היסוד. אלה זין תחתונות. כחב הם ג' עליונות. אצל האדם, עיין בספר התניא, יש חב"ד בראש, שלושה סוגי חוכמה. הוא מסביר מה זה.
ויש מידות טובות. חסד, גבורה, תפארת, מידות טובות. זין מידות טובות. ושלוש תכונות בראש. אז יש, אנחנו רואים בעולמנו את מידותיו הטובות של הקדוש ברוך הוא. החסד, הגבורה, ספירת העומר, חסד שבי גבורה, גבורה שבי חסד. רואים מידות טובות, חסד. אבל למעלה יש החוכמה האלוקית. החקר אלוקת ימצא. הבינה האלוקית. הדעת האלוקית. הכתר האלוקי. זה אפילו המלאכים שואלים, איה מקום כבודו. וזה מה שמתגלה במגילת אסתר. איה. איך נראה. וגמל. מגילה לשון מגל. הסברנו. זה המגל של מחץ די חקלה, שבעזרת המגל קוצרים מה שיש מאחורי שני הסתרים. מה יש? זה נראה בהמשך. וזה גם גמל, אותיות גמל. וגמל, מה זה גמל? כתוב הגמרא, ברכות נ"ו עמוד ב', הרואה גמל בחלום, מיתה נכנסה לו מן השמיים, והצילוהו ממנה. מה יקרא? ואנוכי אלך גמלו. גמלו, גמל. אל תדאג, יעקב אבינו, אומר לו השם, אני אעלה אותך. אבל בשביל הגלות זה בית כברות, מוות, צרות נוראות, מיטה, אלך גמלו. אם כן, גמלו, זה אותיות גמל. ולכן הרואה גמל בחלום, הוא עולה. וגמל, אלך גם על הסימן הטהרה הפנימי. יש עלייה מהצרות הגופניות, ויש עלייה מהצרות הרוחניות. לך גם הלא. מהתומה. הסימן הטהרה פנימי. יש ארבע בהמות. הגמל, השפן, הארנבת והחזיר. שלושת הראשונים יש להם סימן טהרה פנימי. מלא גרה. החזיר יש לו סימן טהרה חיצוני. מפריס פרסה. מה יותר טוב? הפנימי. חיצונית הגמל נראה טרף, אבל בפנים הוא כשר. הגמל, החזיר, בחוץ הוא נראה נחמד, בפנים הוא טמא. אומרים חז"ל, מוסבר באריכות בספר אבן שלמה של הגר"א בהערות, שלושת המלכויות, פרס, מדי, יוון, פרס המדד, מה? בבל, פרס מדי, יוון, הם טהורים מבפנים וטמאים מבחוץ, והחזיר, זה מלכות אדום, זה הנצרות, הוא טהור מבחוץ, מדבר נורא יפה, נצרות וטמא מבפנים. יכרסמן החזיר מיער, זה מלכות הרביעית שפושטת לפיה ואומרת, אני טהור.
אם כן, יותר קל להעלות את הגמל מאשר החזיר. ערך הגמלו, הגמל, זאת אומרת לעתיד לבוא, הגמל יהיה טהור. הפנים של הגמל ינצח את החוץ של הגמל, שחזירתו לטהרה של הגמל תלויה בעליית כל היהודים. לא רק הגמל יעלה, כל היהודים יעלו. כלומר, לעתיד לבוא, לא רק ננצח את הרע ולא נעשה רע, אלא נעלה את הרע. מה שדיברנו יום שני בצהריים. קודשים קלים, בתוך החיים הקשים להחזיק מעמד בקדושה, קודשי קודשים לקחת את החול ואת הרע ולהפוך אותו לטוב. זה מה שיקרה לעתיד לבוא. הגמל, למה שהגמל יעלה? רק הגמל? לא. כל היהודים יעלו לעתיד לבוא. החזרת הרע לטוב, שזה הקידוש השם הגדול של גילוי השם אחד ושמו אחד. שואלת הגמרא, פסחים ממתת עמוד ב', והיום השם לא אחד ושמו אחד. היום מברכים על הרע, דיין האמת, על הטוב, טוב ומיטיב, לעתיד לבוא, גם על הרע, הטוב ומיטיב, כי הרע יהפוך לטוב. הוא יותר גבוה. מי שהוא שבקי בבית ספר שדה ומכיר בגמלים, אמר לי, ראית כבר איך הגמל הוא רובץ על הרצפה? וככה הוא קם, בכישרון רב עולה הגמל. זה פירוש בית ספר שדה טבעי, ישראלי, טיולי. טוב. אבל כל היהודים. פה מדבר לגמל, כי זה מגל, מגילה. שהוא למעלה מחזיר. הגמל יותר גבוה מהחזיר. יש לו סימן טהרה פנימי. העתיד להיחזר לטהרתו, החזיר גם. למה נקרא חזיר? כי הוא עתיד לחזור. זה לא כתוב בגמרא ובמדרש, זה כתוב ברבי מנחם ריקנתי. כבר ידעת מה שדרשו רבותינו, למה נקרא חזיר? שעתיד הקדוש ברוך הוא להחזירו אלינו. איפה דרשו רבותינו? לא יודע. הריקנתי הוא רבותינו. גם מלכות אדום תחזור. גם עשיו יחזור. איגרות הרב קוק, ראשו של עשיו קבור במערת המכפלה. זאת אומרת, החלק העליון של עשיו, יש לו אחיזה, הוא יחזור. אז הוא יחזור, עשיו, החזיר, מצד עצמו לבדו. כי הוא טמא בפנים. הגמל יש לו סיוע על ידי הסימן הפנימי. אבל החזיר אין לו סיוע פנימי. לא משנה. יותר קשה בלי הסיוע הפנימי, כי סימן חיצוני זה חלש. מצד עצמו לבדו הוא יצליח.
מצד סימן הטהרה החיצוני שלו. בכל זאת, יש לו משהו חיצוני והוא יצלח. זה מה שיש בו, משהו חיצוני. מצד זה הוא יצלח. כמו הנוצרים שהם עובדי עבודה זרה, אבל הם אומרים אמונת הייחוד. זה חיצוני, זה לא פנימי. אבל זה מה שיש בהם. פחות משקרים, פחות. מצד זה, החיצוני, בלי סיוע, גמל, יא. מגילה, גמל, יא. יא, יוד כבבקה, האסתר, תוך אסתר, הוא יגלה את הכוח אלוקי יודקה. אבל מה זה קשור לפורים? מה זה קשור? עד עכשיו, חוץ מהמילה מגילה, מה זה קשור לפורים? עכשיו פורים. ומתתקנת בזה הלגימה דעדת קורח. בחנפי להגי מהאוג בשביל לגימה נפלו. לגימה זה לשתות יין. גדולה לגימה שמקרבת. קורח, עדת קורח, הוא פיתה אותם על ידי לגימה. נתן להם לשתות יין, והם נפלו בפח. פיתה אותם. ואנחנו שותים יין, זאת אומרת, החטא, אז היין גרם חטא, הוא רע, הוא נפול, הוא מן היורדים, היין. נוח, חטא ביין, ושיקורים, וקורח. כל זה בגלל היין. אישה סוטה, הרואה אישה סוטה, יזיר עצמו מן היין. אבל אפשר גם להעלות את היין הנפול, להשתמש בו לטוב. מתתקנת על ידי מה? שתיית יין פורים, הלגימה, דעדת קורח, בחנפי להגי מאוג, בשביל לגימה נפלו. זה פסוק בתהילים, למדה תזיין. בחנפי להגי מאוג, חרוק עליי שינימו. חרק עליי שינימו. מה זה חרק על הישינמו? גיינום. סנהדרין נ"ב עמוד א', בשביל חנופה שהחניפו לקורח על עסקי לגימה, חרק עליהם שר של גיינום שיניו. מאוג זה אכילה ושתייה. בחנפי להגי מאוג, בגלל שהחניפו, בגלל המאוג, ואמרו לכל מיני לעגים של קורח, חרק עליי שינמו, בגלל לגימה נפלו. סימן אחד, טהרה, זה טהרה של הגמל, נבלה וטומאה. הפנים של הגמל, מה זה קשור לקורח? עוד מעט. יש לגמל סימן טהרה פנימי, אז למה הוא לא טהור? כי הסימן אחד של טהרה נבלה בטומאה, קבור בטומאה, בסימן החיצוני.
העלאת גרה, ולא הפרסת פרסה. כלומר, החיצוניות של הגמל אוכלת את הפנימיות של הגמל, כן? מה? מה שהרב השתמש זה לגם. להגי מאוג זה לגם. נכון. זה גם גמל. נכון. לגימה. לגימה זה אותיות גמל. ולהגי מאוג זה גם. זה מה שקרה לקורח. קורח בפנים הוא היה טוב. היה בעל רוח הקודש. ומה שהוא אמר, כל העדה כולם קדושים. זה נכון. ומה שהוא ראה ברוח הקודש, שהוא יהיה המנהיג. זה נכון, זה שמואל הנביא. זאת אומרת, בפנים היה דבר טוב בקורח. אבל זה נקבר בחוץ. הרי וחיפש כבוד וכן הלאה. לכן זה קרה לו מה שקרה לגמל, קורח. ובולוי קורח יעלו מוריד שאול ויעל. זה חנה. מוריד ומחיה, מוריד שאול ויעל. בלוי קורח, בסוף יעלו. זה אגדות רבה בבא חנה, בבא בתרא דלת עמוד א', הוא פגש מקום בלי עתם של קורח ודתו, היטה אוזנו, והם אומרים, משה אמת ותורתו אמת, והן בדעים. כלומר, קורח יעלה מן השאול. העלית משאול נפשי. הוא יעלה קורח כמו ירודים, כי הוא טוב בפנים, רע מבחוץ. על ידי אכילה דקדושה שפורים הוא לעומת יום הכיפורים. שאין בו אכילה ושתייה. האכילה של פורים היא אכילה קדושה. לוקחים את האכילה ואת השתייה והופכים את זה לדבר קדוש. לכן כתוב בתיקוני זוהר, נון זין עמוד ב', פורים אית קריאת על שם יום הכיפורים, דעתידים להתענגה ב ולשינוי אלה מעינוי לעונג. יום הכיפורים לא אוכלים, פורים אוכלים. זה תיקון האכילה. יום הכיפורים ביטול האכילה, דחיית האכילה, וזה תיקון האכילה. מה שדיברנו יום שני. קודשים קלים אל נזיר, אל תאכל הרבה. קודשי קודשים, אוכלים, וזה קדושה. כמו מדרגת הקדושה בספר מסילת ישרים. על ידי אכילה, השתייה של קורח גררה אנשים לחטא, והאכילה והשתייה של יום הכיפורים, של פורים, מרוממת. והשתייה של פורים, יש בה מעין ריח ביסום, ועריכו בירת השם. חייב אינש לבסומה. בסומה זה להשתכר, בסומה זה להתבשם. היה אפשר לכתוב חייב אינש
לשתות, להשתכר, לא, לבסומה. כלומר, בשתיית היין יש ריח בוסם. מה זה בוסם? איזה ריח, איזה חוש שהנשמה נהנית בו, הווה אומר, זה הריח. המשיח והריחו ביראת השם, ישעיהו י' א' ג'. לא למראה עיניו ישפוט ולא למראה למשמע אוזניו יוכיח, אלא הריחו. יש לו חוש ריח, הוא מריח, אם זה טוב או רע. היין של פורים הוא דומה לריח של יראת השם של המשיח. סיימנו בעצם את הנושא. אבל כיוון שהזכרנו יעלו מוריד שאול ויעל, הליטה מנשול נפשי, מוריד שאול, שאול. מה זה קשור לשאול? ואסתר, מדי בית שאול, קאטיה. ככה רש"י אומר. לא, גם חז"ל אומרים. בשכר צניעות שהיה בשאול, זכה ויצא ממנו אסתר. איש ימיני, מגילה י"ג עמוד ב'. הוא היה צנוע, נחבא אל הכלים, אסתר. ושאול ואסתר, שאול, ואסתר מבית דת שאול כעתינה. גם בתרגום כתוב, מרדכי בן שימי, שאול. אין פה כל הרשימה, אבל בתרגום יש כל הרשימה. אם כן, אסתר אימה מבית שאול. זה ברור. אם כן, יש קשר לשאול. כי אסתר היא מבית שאול. אבל מה קשור שאול לעליית העולמות? אך אדימכם לנפשותיכם אדרוש, למעט בשאול. אסור להתאבד. זה מה שלומדים מהפסוק, דימכם מנפשותיכם אדרוש. אתה מתאבד, אדרוש ממך את הדם שלך. אומרים חז"ל, יכול שאול, תלמוד לומר, אך, אך למעט. שאול נפל על חרבו, כתוב בגמרא, ברמב״ם, בשולחן ערוך, זה לא היה עבירה. אחרת היו תופסים אותו, מתעללים בו כמו שמשון, ושוברים את כל המורל של כל האומה. לכן הוא צדק שהוא נפל על חרבו. הרב גורן גם הביא את זה לגבי גבורת מצדה. לא ליפול בידי הרומאים, הרגו אחד את השני. גם המלך צדקיהו הוא מביא, שבא, עברו אותו, ניקחו עיניו, שמו לו שלשלאות, והביאו אותו לבבל. עבדה חוכמת חכמה, אומר חז"ל, יצא לדפוק בתא שלו את הראש של הקיר עד שימות. וגם שני יהודים במחתרת, אחד אשכנזי, אחד ספרדי, התפוצצו עם הרימון. פיינשטיין וברזני התחבקו עם הרימון והתפוצצו. הם התכוונו לפוצץ את הרימון עם הבריטים, אבל היה שם הרב, והרב לא רצה ללכת. אז הם התחבקו ברימון. מותר, אסור, חלק במלחמה. המורל הצבאי. אז זה בסדר.
מה שהם עשו. מצד הרב נרי אומר, הם לא צדקו. והיסטוריונים אומרים, זה לא קרה בכלל. זה אישה אחת סיפרה. אישה אחת סיפרה ליוסף בן מתתיהו. לך תדע אם הוא לא שקרן, לך תדע אם היא לא שקרנית. השאלה ההלכתית היא... הרב נרי אומר לו, צריך לחיות. הרב גורן אומר לו, צריך להתאבד. הלכה כרב גורן. אז הוא איבד את עצמו לדעת, למעט שאול, שאול, שלכאורה עשה דבר רע, התאבד, אבל באמת הוא עשה דבר טוב. המלך נפל על חרבו. ולכן, שחמל על הגג, הוא עשה טעות שהוא חמל על הגג. כי כתוב למחות את המלך. הוא עשה טעות. אבל זה טעות מבחוץ, ולא מבפנים. כי שאול היה טוב מבפנים, צדיק עליון. ומבחוץ, טעויות. ולכן חז"ל אומרים שנהנה שהדור הזה, גם בשו"ת משפט כהן, קמ"ד, שמותר להתאבד כדי שלא יעשו לך. הרב גורן, זו התשובה שלו, חייל שנופל בשבי, הוא מפחד שיסחטו ממנו מידע, שיתאבד. כי יש לו דין רודף. צריך להרוג רודף, אז הוא הורג את עצמו. אז שאול נפל על חרבו, לכאורה, הוא התאבד, זה רע. באמת, זה טוב. אז, גם מה שהוא חמל על הגג, מבחוץ זה רע, בפנים זה טוב, כמו הגמל. הוא מביא הוכחה, מדימכם לחמל על הגג. למה בפנים זה טוב, בחוץ זה רע? משום שהציץ בו שורש הניצוץ המוסתר הרבה. בתוך המלאק יש ניצוץ קדושה, נסתר, והוא ראה אותו. לכן הוא חמל על הגג. זה היה טעות, אבל זה טעות שנובעת ממבט פנימי. בספר מידות ראייה, ערך אהבה, מה שצריך המלאק זה למחות, זה תחת השמיים. אבל מעל השמיים יש להמלאק חלק קדוש. כשהרב ציודה לימד את זה, שאלנו אותו מהי נפקמינה, הוא אמר אין נפקמינה. צריך למחות אותו. נפקמינה היחס. ובסוף מבני בניו של המן לימדו תורה בבני ברק. זה הניצוץ הגנוז. מצד הפנים, פנימי של שאול, הוא ראה את הניצוץ הגנוז, לכן חמל עליו. למה הוא טעה? זה ניצוץ מוסתר הרבה, ולא פוסקים הלכה על פי ניצוץ. וירום מהגג מלכו, ותינשא מלכותו. למה? שיסתכל ממקום גבוה למקום נמוך עליו. הוא הסתכל גבוה מדי. החיצוני בלבל את הפנימי. כמו קורח, כמו הגמל. וירום מהגג מלכו שקיבל מלכותו על הגג. כלומר, שמואל הנביא ושאול
היו על הגג של שמואל הנביא, ושם תכננו את המלוכה. כלומר, לא דיברו על דברים פרקטיים, מעשיים, בחירות. דיברו על דברים לעילה לעילה. אבל מרוב לעילה לעילה, שאול התבלבל. על הגג, שדיבר עמו, שמואל שם. ועשית מעקה לגגיך. כשאתה על הגג, תעשה מעקה שלא תיפול. כשאתה מדבר על דברים עליונים, אל תתבלבל. למשוך מהדברים עליונים מסקנות מעשיות. ספר שמונה קבצים זה גג בלי מעקה. הספרים שעברו עריכה של הרב ציודה, של הנזיר וכולו, זה גג עם מעקה. הרבה ספרי חסידים זה גג בלי מעקה. אפשר להתבלבל. אפשר ליפול מן הגג. ועשית מעקה לגגך. והוא לא עשה מעקה. חסר הכהנים. הכהנים זריזים. הכהנים, בית המקדש, התרגשות, התלהבות. סטופ. מעקה. למליך את השכל. ממלכת כהנים, ומתוך כך, גוי קדוש. קדוש, קדושה, עליון. למליך את השכל. זריזים בשכל. חסר קפה. בברכת ישראל, כה תברכו. היה חסר לו המעקה. המעקה זה קפה. כה, ברכת כהנים, כה תברכו את בני ישראל. איך אתה יודע שחסר לו כה? הוא מעקה עם קפה עמלק. מעקה 215. עמלק 240. מעקה פלוס קו זה עמלק. היה חסר לו קו. ולכן הוא לא היה לו מעקה. והוא נפל בעמלק. לא היה לו מעקה. חסר קו. לברכת ישראל, קו תברכו. הברכה שומרת. כמו זריזות הכהנים שומרת, כמו השכל שומר. כן? יכול להיות. אבל פה הוא אומר, קו, מעקה עם קו עמלק. אם כן, קו זה 25. מעקה זה 215. עמלק זה 240. הוא לא היה מוגן על ידי המעקה של ברכת כהנים. לא היה לו מעקה. אז הוא נפל בעמלק. שנתברר לקדושה על ידי המחייה. כן? מה? זה אולי בהמשך. ברכת כהנים. כן, אחר כך. כן. מה זה קשור ברכת כהנים? זה מה שהוא שאל. שניים שאלו, ולא עניתי, הסתר תוך הסתר. אחר כך, הוא ממשיך. רק אמרתי רמז. כהנים זריזים, זריזות שכלית, ששומרת עליהם מהתלהבות הקודש לא לעשות טעויות.
ממלכת כהנים, מלך נמלך, גוי קדוש, התלהבות. בסדר. אז רמזתי לכהנים, אבל אחר כך הוא יסביר. מחיה. איך אתה מעלה את עמלק? תן לו שיעורי פרשת השבוע? לא. אתה מוחק אותו. על ידי שאתה מוחק את עמלק, הוא מתברר לקדושה. אז לא נשאר אף אחד מעמלק. שלא יישאר. חוץ ממי שיעשה תשובה. כמו בני בניו של המן. ובכו, הנה הוא חוזר לכו, תוכל להיות נפילה. זה לא מספיק כו. גם כו, זה לא מספיק. אבל אמרת שזה שמירה? לא מספיק. המעקה, פלוס כו, זה עדיין המלאק. אבל חסר כו, אבל גם אם יש כו. למה? הנביאים ניבאו בכו. כו אמר השם, כו אמר השם, כו אמר השם. נבואה זה לא מספיק חזק. צריך תורה. והבטחה של ההגנה היא בנבואת משה, שהתנבא גם כן בזה הדבר. ספרי במדבר, כשם שנתנבא משה בכה אמר, כן נתנבאו הנביאים בכה אמר, מוסיף עליהם משה שנאמר, זה הדבר. מה ההבדל בין כה וזה? כה זה בערך. אספקלריה שאינה מהירה. זה, ברור, אספקלריה מהירה. התורה היא מדברת ברור, זה מותר, זה אסור. תשלומי כפל, תשלומי חמישה. הנביאים, חסד, דירשו, אישרו חמות, אלמנה. זה כללי מאורפל, הנביאים. כה, כה אלמנה, בערך, כה, כה. זה מדויק. כה לא מספיק להציל, צריך זה. גם כן, וזה הדבר, פה עמוד עמדי. פה, קרוב. משה לא היה מדבר עמו, אלא כשהוא עומד שנאמר, ואתה פה עמוד עמדי. עמוד! מה זה הפר, הפר של עמוד? נופל. כדי לעמוד ולא ליפול, צריך, זה הדבר של משה רבינו. דברים ברורים. ולא נופל כבילם. בילם? נופל וגלוי עיניים. משה רבינו לא נופל. היין של קורח נופל. היין של פורים לא נופל. לא נופל בבילם, כבילם מקור הקללה. את אשר תקלל מקולל וזה, ברכות דף זין, מלמד שהיה יודע לכוון אותה שעה שהקדוש ברוך הוא כועס עליו. כועס בה. הקללה. בילם הוא קללה, הוא נפילה, הוא לא ברכה, שצח קללות מעטו את הקדושה של המלאק ממנו. המלאק ובלעם זה אותם האותיות. בלע קוף. בלע לא. עמל קוף. עמל בית. א' עין מם למד, זה גם עמלק וגם בילם. אלא בילם זה בית
ועמלק זה קוף. קוף זה 100, בית זה 2. מאה פחות 2, 98. רש"י דברים כ"ט י"ב, פרשת כי תבוא, שמעו ישראל 100 קללות, חסר 2. הקללות, סך קללות שקיבלנו מימי ריבונו של עולם, הורידו 100 קללות של עמלק, 100 ל-2 של בלעם. בלעם זה עמלק קטן, 2% של עמלק, והעמידו על בית, ונתבלע לגמרי במם. הבית נבלע במם. בלעם נבלע, בלע. בלעם, כיוון שהוא לא היה 100 אלא 2, הוא נבלע במים. דהיינו מי דבליה, עירובין מ"ו עמוד א', מים בעבים מנד נייד, הם נעים כל הזמן, רש"י, כאילו אינם קיימים. המים שבענן הם בלועים בענן, הם לא צורה של מים, הם עדים. הוא נתבלע מבלעם, בלעם בלע מם, דהיינו מי בליעה. כלומר, כיוון שזה רק משהו קטן, התגברנו על בלעם, נבלע במים, דהיינו מי בליעה. וישראל עושה מעמלק מעקה לכף ה', על ידי שאנחנו מוחים את עמלק ומצרפים אותו לברכת כהנים, עושים מעמלק מעקה לכף ה'. אמרנו מעקה זה 215 פלוס קפה, 25, עמלק. שלושת הברכות, ברכת כהנים, כותב ברכות בני ישראל, הכלולות בקף בית אותיות דבח. שלושת הברכות, יש קף בית אותיות, יש שם בין כף בית, יש שם בין כף בית, בך יבורך ישראל, וכף בית אותיות, יש שם בין כף בית אותיות, שעולה מברכת כהנים, אנקתם פסטים, דיון סים פספסים, והשם, שלושת הברכות הכלולות בכף בית אותיות, הברכה הראשונה יש כף בית אותיות, יישא השם פניו אליך וישם לך שלום, דבך, בך יבורך ישראל שם בן כף בית, ונעשה עמלק שומר לפרי, הקליפה הופכת שומר לפרי. השומר אחי אנוכי, כן, אתה שומר כמו הקליפה שומרת את הפרי. על כן, אין פחד לכל פגע. שיר הפגעים, יושב בסתר עליון, אין מה לפחד בפורים. שתו ושיחרו דודים. הריתי מורים וסמי,
שתיתי יינים חלבי, יאכלו רעים, שתו ושחרו דודים. הריתי מורים בסמי, זה בשיר השירים, היי, אם בסמי, חולין קוף למתת בית, מרדכי מן התורה מניין, תכתיב, ואתה קח לך בסמים ראש, מור דרור, מור דרור, מרדכי. שתו ושחרו דודים, שיקור במעלה עליונה, שיקור עליון, כף וב שקיו דילנה מלגב שנותן כוח לשין רש. שיקור זה כף וב ושין רש. כף וב, כולם יודעים, שם השם. בפנים יש שם השם, מבחוץ יש שין רש. שיקור במעלה עליונה של פורים, כבב שקיו דאילנה, לשד האילן מבפנים. השם בן דלת הוא לשד כל האילן של ההופעה האלוקית בעולמים, ונותן כוח לשין רש. מה זה שין רש? זה 500. טק. טק, מהלך עץ חיים, טק שנה. חז"ל אומרים שעץ החיים הוא גדול, טק שנה, ענק. אבל מה שנותן כוח לטק לשין רש זה כבב. טק, מהלך עץ חיים, טק שנה, סוף תיבות, דרוש, בטן, גביה. ראש, שין. בטן, נון, ה', ה'. גביה, ה'. שנה. טק, שנה. האדם, יש לו ראש, בטן, גביה. ראש, לילה. בטן, לטאטה. גביה, פולה לכל. סוף תיבות, דורוש בטן גבייה, זה שנה. כי אדם חי בזמן. מה שיעשה הזמן בחינת שנה, לא יעשה השכל. פתגם, מה שהשכל לא עושה, הזמן עושה. מסבירים לך, מסבירים לך, מסבירים לך, אתה לא מבין. הזמן יעבור, אתה כבר תבין. אם כן, השנה יש לה מעלה מעל השכל. השכל, הזמן עושה מה שהזמן לא עושה. מה שיעשה הזמן בחינת שנה. טק שנה. לא יעשה השכל. אם עושים תשובה, נגלים. ואם לא עושים תשובה, נגלים. מתי? עם הזמן. כמובן, עדיף לעשות תשובה, להחיש, החישנה. אבל אם לא, הזמן. לכן העולם נברא בזמן, ובעיות נפתרות בזמן. וגבר, הפוך שורש הגבורה, גבר, זה מה שהוא אמר קודם, ראש בטן גבייה, ראשי תיבות, גבר. סוף תיבות שנה, ראשי תיבות, גבר. גבר, הפוך, שורש, ראש בטן גבייה, זה גבר, הפוך זה שנה. הפוך, גבר הוא הפוך של שנה, שורש הגבורה. גבורה, הכוונה דינים, דינים קשים, מתמתק בסופו על ידי כוח פנימי.
הפנים מרפא את החוץ הבעייתי, אור השם דפימיניות דרבג. גמטריה כבב. רבג. רבג זה גבר. הפוך. הפוך של גבר זה רבג. לא. כן, כן. זה הפוך. הפוך. ואור השם הוא בפנימיות של הרבג בגמטריה כבב. איך יכול להיות? גמטריה קטנה. כבב זה 26, 2 ו-6 זה 8. רבג זה 2, 2, 3, 7. עם הכולל 8. בגמטריה קטנה, רבג זה כבב. כל הקומה כולה של ההוויה, ראש, בטן, גבייה. עושה שלום ובורא את הכל. דקרינן מאה דכתיב רע לישנא מעליא. זה בגמרא ברכות, שהפסוק בישעיהו הוא יוצר קפה ממה, יוצר וחושך עושה שלום ובורא רע, אבל בתפילה, אומרת הגמרא ברכות יהודה ולמוד בית, לישנא מעליא, עדינות, בורא את הכל. אבל זה עמוק, כי הכל כולל גם את הרע, והרע יהפך לכל. עושה שלום ובורא את הכל, דקרינן הכל, מה דכתיב רע, לישנא מעליא. ופעמים סתר, דסתר אסתיר, אלף שח. סתר זה 660. פעמיים סתר, 1320. אלף שח. שח זה 320. היא כן, פעמיים סתר, שבמילים אסתר אסתיר, זה אלף שח. אלף ושלוש מאות עשרים, שח ניצוצים דגבורות מתמתקים באלף. יש 320 ניצוצות שנפלו בקליפות עם בריאת העולמים. אבל אפשר להוציא אותם בזכות האלף. א' זה ריבונו של עולם, והקטן יהיה לאלף. כמו שכתוב בישעיהו, הקטון יהיה לאלף, וצעיר לגוי עצום, אני השם בעיתה אחישנה. א', איה א', י', הבנתם? שום דבר. לא, לא, שום דבר, הגזמנו. לא הכל. הבנתם איך הרב קוק יכול לכתוב את זה תוך רבע דקה? לא. טוב. עד כאן. דפים לשים בגניזה. שח ניצוצים של הדפים.